האיש האדום. כתבה ריקי זקן. ראיתי היום איש עם מעיל אדום. רץ לו בגשם הרחוב המה, בידו מטריה אדומה. ידו השנייה עמוסה, גורר האיש סק. וכן, זה נכון, סק בצבע אדום. עבר האיש. עם המעיל האדום, עם מטריה אדומה, גורר סק אדום. וחשבתי לי, בטח הוא רץ לביתו האדום, אשר בקצה הרחוב. סוגר מטריה אדומה, פושט מעיל אדום. פותח סק אדום ומוציא את כל בגדיו האדומים. מסדר בארונו האדום הקטן ליד שאר בגדיו האדומים, כמובן. אחר כך עוד ממשיך, מוציא ממתקים אדומים לחלק לכל הילדים. לובש לו פיג'מה אדומה, נכנס למיטתו החמה האדומה. ישן וחולם לו על שבילים אחרים. כמובן, אדומים.